שתיים שתיים ושלושים נכנסנו דרך הקשים מסגרי שמוקשים שכיפת התחמושת מול בוקרים ממוצרים ומרגבות מעשרים והבקב הבחורים על גבעת התחמושת הוא לא כל כך חכם אני יודעת אך הוא כותב לי מכתבים יפים כל כך ועצובים והוא כותב לי כמה חמודה הוא טוב יותר מכל הבחורים ההם ותאמינו לה שדווקא בשבילה הוא טוב יותר מכל הבחורים ההם ראית אותו במטוס הממריא תחתיו נפרסים פרדסים וכפרים הוא חש את מסע המצנח על גבו אוחז ברצועות וחושב בליבו הנה עוד דקה והרוח תחבוט על פניי הנה עוד דקה ייפתח המצנח מעליי שייפתח עליי שייפתח את העולם כולו אשכח אני לבד והמצנח שייפתח, עליי אנשי הצפרדע, אנשי הדממה הרעש עושה לנו חור באוזניים אם אנו שומעים בסביבה מהומה אנחנו יודעים אל מתחת למים ותכף קופצים לנמל הקרוב אפילו אם הוא במקרה במצרים אנשי הצפרדע, אנשי הדממה איש לא ראה, איש לא שמע איש לא הבחין בקולות מלחמה האם היו פה אנשי הדממה הוא פשוט שירנר לא פחות ולא יותר נחמד, קצת נבזר, זה הכל זהו זה הוא פשוט שיריונר, לא פחות ולא יותר קצת נחמד, קצת נבזר, זה הכל זהו זה כשהוא יורד לחוף בצד לא בטוח לבבי אליו כמו ים פתוח משלח את גלה כמו ים פתוח השוטף אל המדבר כי מה יש פה למה המלאך שלי הוא המלאך שלי הוא המלאך שלי Okay.
המוזיקה הזו. ביטחון, איני יוצאת גם לירקון. מן השעות והשניות והקולות באוזניות, מן הכוכב על המגדל. ומן הרוח לצידו והחבר שעל ידו השמרים לו אגודל. רבים הנפתחים ומכנפי המלאכים ומלילות ללא שינה תמיד עולה המנגינה. משפחת אהרון!